טוב. אני פה בצפון הרצועה איתכם, ואני מתרשם בצורה בלתי רגילה. ואמרתי קודם למפקדים שלכם וגם לכם, כאנשי מילואים, כלוחמים, אנחנו גאים בכם. אנחנו גאים בכם, סומכים עליכם, אנחנו רואים את הנחישות, את הרצון להמשיך עד הסוף, אז יש לי שני דברים להגיד לכם. אחד, אנחנו נעשה הכל כדי לשמור על הביטחון שלכם, על החיים שלכם. אנחנו רוצים את המשימה, אבל רוצים כמה שיותר לשמור עליכם. זה דבר ראשון, הכי חשוב. דבר שני, לא מפסיקים. כל מי שמדבר על להפסיק, אין. לא מפסיקים. מלחמה נמשכת עד הסוף. עד הסוף. עד שגומרים אותם. לא פחות מזה. ואני יודע שעזבתם משפחות ושהמשפחות תומכות. דבר אדיר. זה הכוח, זה המפתח לניצחון. כבר ישרנו פה שני חברים שלנו. אני יודע, לא מעט. וחברים יקרים. ושזה אנחנו ממשיכים. הצבא היא להמשיך. תודה רבה. תודה לך, תודה. תודה לך. תודה לך. איפה המפקד? מח"ט. מח"ט. תודה לך, תודה. חשוב מאוד ומאוד. חשוב שבאת. חזק מאוד. וחשוב שידעו שאנחנו, בכל מקום שתגיד לנו, ננצח. לא ליד, לא בערך. עד הסוף. עד הסוף. ננצח. תודה, יהודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה.